מה קורה אנשים? אני כאן עם מאור, אני. אני כאן עם יאב. אוקיי, אז אנחנו במפה וייפ אאוט, מכינים סרטון, לא, טוב, אוקיי, אז נעשה כולנו, מוכנים, אני לוחץ פה זה צריך וכולנו להיפתח רצים. לבד, זה צריך להיפתח לבד. כן, טוב, אל יאללה, תנפו. מוכנים. הראשון שמגיע לוחץ על הכפתור סיום. הופה. מה זה? ים נוצל. סתם לא. הופה, איזה מתח. הופה. הופה, הופה. עוקפת בר. וואו, איזה בוקס הביא לי זה? מאור, אתה מפריע. אני מפריע? אתה מפריע. הסתכלת פעם וואו. עליך יש שמן. אני נופל כל שנייה למים. לא, נפלתי. איך יא דמבה, נפלתי. אני יש. שוחה יותר מהר. מה זה הקרב הזה? מה זה? תגידו. זוז, אני שוחה. זה סגול תרגיל. לא, אני פשוט לא, נופל רמאות, למים. אתה עלית על הדבר הזה. אני פשוט לא, נופל אני למים. שיחקתי. אני לא מבזבז זמן. לא, אוי, במים זה זה יותר קשה. איטי. יש כאלה, זה הכי קל. אסור אבל על הצדדים לעלות. לא, זה הכי... הנה. מגעיל. הופה, סטופ אני. עוקפת בר. איך די, יאב. יאב, למה? טוב, אני חוזר. לא! איך, נגלת איזה גרוע בר. רגע, בוא נסתכל וואי. אחורה. איך בר גרוע. עברתי את כל הבומבילות. אני עולה על זה. אנחנו חייבים להשיג אותו. מה זה תקוע. היי, זה תקוע. וואו, איזה בולבילה, משהו. לא אין יודע, לי זה אוכל. סתם הזמן. מה זה אחר הזה? עוד וואן. די. אין לי אוכל. אוקיי, סיימתי. אוף. בוא נראה כמה זמן זה עשה לי. איך זה לא ספר. יאללה, לשחות. גם עוד וואן. יאללה, בואו כולנו. מההתחלה? אני המנצח. עכשיו כל אחד יספור את שלו. מי לקח? למה לוקחים גולדן אפל? לא אני לקחי. המנצח. סלש גיים. רגע, אני רק אקח לי אוכל. אוכל המנצח. לקח זמן? תביא לי לא. אוכל. רגע, סלש גיים. לא שלך, זוז. אוכל, יש לך גם מיטה. עכשיו כל אחד יספור את שלו. סתם. יאללה. אני מתחיל. מה? לא, כולם ביחד, זה הכי כיף. עוד פעם? כן, 3. פשוט תהיו בקריאיטיב ולא תעשו פליי. פתח כבר. לא, זה אי זה אפשר. יפתח לבד. כן. איך, עומד להיגמר לי אוכל, זה לא הקרב צמוד. הקרב שמחתי צמוד. לאכול. למי אכפת? לא, איזה בוקס הביא לי זה. זוז בר! איך, מה זה, שכחתי לאכול. וואי, איזה סולם. תקוע הסולם הזה. וואי, הוא פרקוריסט הילד. יאב שם עליו. לא, נפלתי. יש. גם אני. יאב נופל בשביל לשחות. סיגל, נפילה. אוקיי, למי נעשה שכוח את התרגיל. האלה? אוי, שים לב. איך, בר מנצח עכשיו. בר בוא חזור עוד משחק, פשוט לא אכלתי פה. אז לא היה לך סיכוי. אז לא היה לי סיכוי. יש לילה, אתם צריכים להיזהר. ממה? ממפלצות. אז גם ככה אני האחרון. איך תדע? כל עוד יכול להשתנות. לא, נפלתי. יש! הוא נפל הופה! בבומבילות. בומבילות! אוי, זה מלא. לא! יש! מור יכול לעקוב אותנו. לא, אני נפלתי בבומבילות. יש, מור גם נפל. איזה זבלים. איך, נסתכל על F5. איך, וואי. לא! זה לא סופר בכלל את הזמן. מקום שני מקבל 50. לא אכפת לי. מקום אחרון מקבל הכל. דרך! נפילה למים בכוונה! ראית, עשיתי קיצור דרך. יש. אני עכשיו זה שני. מתחיל לספור, לא יודע. אה. הרסנו את המכונה, טוב. אוקיי, רגע, טיים.
וואי, איזה נוב אתה, מה עורך אותה עוד? איזה נוב. אוקיי, זהו, עכשיו רק זה. יש, מגיע לי גולדנט. טוב, מה עושים? עוד פעם. לא, בואו נעשה משהו אחר. בואו כל אחד יספור את הזמן שלו. אבל זה לא עובד אחריו. חכו, עשיתם reset time? לא. נו, סלש ריסט טיים, מה? יאללה, עכשיו. מה? מוכנים? 3. מי מתחיל? 2. רגע. כולם. אז רגע, אני עוד בגיים מוד. הופה, יאללה. אני זריז, אני צ'יטה, אני. זהו, עכשיו אכלתי. לא, מה זה? התחלתי מאוחר. מי הגבר? יאהב הגבר. מי הגבר? זה הגבר. מי לא גאה? לא! איזה בומבילה, אנחנו כולנו נפלנו. שערו מאחורה, שערו. יואב, אתה מזכיר לי. יש נפלתי. זה כן מאורך אני כזכה. נפלתי כבר. לא נפלתי. אני איך איזה נובים אנחנו. תראה. דבר בשם תפילה עצמך. חזות בכוונה. איך, איזה קשה זה? איך, צריך לעשות קפיצה חתמירה ואז כזה אחת איטית. הופה, אני בקרב צמוד. אני ראשון. אני עושה חתיכה. אני לא מאמין שאני ראשון. חכה, יש גם את... לא, מאור עושה חתיכה. וואו, בומבילות, שיט. זה אתה פה בומבילות. השגז נראה לי. איזה מיושן זה וייפ אאוט. כן, אנחנו מיושנים. ראיתי את זה לא מזמן ביוטיוב. מה? תראה, אני נופל מהבומבילות בכוונה. איזה מטומטם אתה? בומבילות זה קשה מדי. כל בומבילה? מה זה? אוי! מה מוקף! מה מוקף! מה נראה לך? לא נפלתי. אני מהיר, אני שם פסט, אני לוקח פויז'נים. יש, מאור לא הצליח לעלות. לא, יא נובר, אני הייתי מקום זה ראשון. תקוע הדבר הזה, תסתכלו. אני יודע, זה לא עובד. אני הייתי מקום ראשון. לא, לא, אסור, אסור. יש! איזה מהפך! איזה מהפך! זוזי, אהבתי, תתקע בקרח. ניצחון אדיר טוב, דיו! לכל אחד יש יאללה, ניצחון. עכשיו משהו אחר. עכשיו אפשר, בואו נעשה שאפשר להרביץ אחד לשני. אפשר? תלכו. עושה. רגע, בואו נשים רגע עוד זמן. תעשה כאילו שלא יוריד, רק זה. רוצים סנובולס? אה? רואים סנובולס. עם סנובולס? יאללה סנובולס. גיב. רק עם סנוג בכאילו שיהיה סנובולס. כמה תמלא לנו את איך לוקחים סנובולס? בקריאייטיב. סנוב. איך אומרים לזה? איך קוראים לזה סנוב? סנואו. תרשום סנוב, ואז אתה תראה סנוב. טוב, סנוב. יאללה, מילאתי לי את ה... כן, גם אני. זה. אבל לא את כל המיניטורי. רק מה שלמטה. כן. תעשה PvP. יש גיים עוד אפס, רגע. תביא גם לי. זה לא מוריד דמג' נכון? מאור, זה לא מוריד דמג' נכון? לא. יאללה. גיים עוד אפס. יאללה, רגע, גם אני אביא לי 64. כולם גיים עוד אפס. איך 64? הבאת 64? שים לי 64. לא, למה אתה בסדר. מביא לי 64? אי אפשר בסטאק. נו, בואו נתחיל. יאללה, נו, מדי, מה? יאללה, שימו מוכנים שם. 3. כן. רגע, אבל אי אפשר לזרוק אחד על השני. יאללה, מוכנים, נו. אבל אי יש אפשר עוד. לזרוק אחד על השני. דקה. יאב בשבוע. איזה חרא. אני הייתי כל כך קרוב לבומבילות הבומבות. דקה, אני אסדר לכם. די, אסבול אותי. זהו. על זה, אתם לא תדעו מאיפה זה בא לכם, מה שאני הולך עכשיו לעשות. טוב, נחזור שזה יתקן את זה. נשים את זה. שלום לכולם וחזרנו. אוקיי, מאור, אתה פה? אז הפעם אנחנו... אוקיי, אנחנו בלי סנובולס כי זה לא עובד. אוקיי, אז מוכנים? עכשיו מרביץ אחד. איך הוא איפה אתם? אחי, חרות, יש! לא נפתח. יש! יש! לא! לא. לא, אוי, איזה נפילה זה. לכו מפה. לא, לא, לא מקריאיטיב. למה היה?
מה עשיתי? למה קריאיטיב? אני אעשה קריאיטיב. היי. לך, לא. יש. אוף, סנובלס לא עובד. איך. אני אנצח את המסלול. איך, נו, חסמת אותי עם זה. יש, הצלחתי. נו, חסמת אותי עם זה. ניצחתי! אוקיי, יאב לא בתחרות. למה? טוב, פעם הבאה אני לא עושה גיימות, אני צופה בכם עכשיו. אין פעם הבאה. יאללה, יא מניאק, יא זבלה, יא מוצאת ביצה. יאללה, בואו ניקח פושים. לא. פושים. נו די, יאללה. פושים. וואי, איך הגעת לבומבילות? בוא נראה אם אתה עובר את הבומבילות. זה פושים? די, נשבר לי מהמשחק הזה. די, לך מפה. זה כותב אותה בקריאיטיב? איך, זה כותב... היי! יאללה, בוא נכשיל את בר. לראות הוא משחק טוב. לכו מפה. יאללה. לא. אוי, זה יאמר. יא זבלה. היי. וואו, קריסים כאן את המפה, אין מפה. יש. אוי, יורד. לא. יאב, כישורי PvP. מה אתה עושה? אוי, אני מקריס כאן את המפה, רגע, לא עובד. אוי, הרסתי. לא, אין חרב. לא על חרב. אופס, מאוחר מדי. זה מגיע לך. איזה מגעיל. סגל תרגיל. עכשיו זה לא עובד. לא. תמות. כמה חיים יש לך בר? אין לי. רוצים רק PvP פשוט? יאללה, עכשיו בוא נעשה PvP. כן, בוא אבל- נחזור לצופים שנהיה מוכנים. אוקיי. רגע, זה הסרטון. אוקיי, וחזרנו. החלצנו, אנחנו עושים PvP. אני פה, יאב שם ומר שם. כן, מוכנים? כן. כן. 3, 2. צא כבר! איך, למה אני נגד בר? זה לא פייר, אני נגד בר. איך, מגעיל בר. זה לא פייר, בר הכי טוב. סגל. אני צופה. לא תתפוס אותי! איך? רגע. יאללה, גיים רול. כן, בטעות, רגע. זה שגיים רול, keep inventory true. כן, זהו? יאללה, בואו עוד אחד, אבל אני על שניכם, בא לכם? יאללה. תביא את זה. מספיק. אין לי צ'סט פלייט. תביא לי חרב. אין לי. קח חרב, מאור. אין לי צ'סט פלייט. תביא צ'סט. וקח את הסטייקים שלך, מאור. הנה צ'ספייט, פה על הרצפה. לא משנה, הבאתי לקח מה. מאור, קח את הסטייקים שלך. אוי, זרקתי את החרב. אני אחרי זה קח מה. יאללה. אוקיי, אני ומאור עליך, אז אני ומאור באותו פינה. כן. אוקיי, מוכנים? כן. 3. רגע, גיים רול. רגע. בואו, בסרטון נראה שהוא שם צ'יטים. יאללה. אוקיי, 3, 2, 1. Let's fight, baby. Noob in PvP. You are noob in PvP. וואו, כמה... יש לך 2. שחק אפס! שניכם. הורדתי למור מלא. לא, נו מה, יא מגעיל, מה נשחק? יאב, בוא חדל אחד. שנייה, חכה, מוכן? שחק בי בא לך באחורה. אני לא הורג. יאללה, שחק, אחד על אחד. רגע, אין לי חיים, שנייה. איך מפה צריך? שנייה, רגע. עוד לב וחצי. אין לי כוח לעשות כאילו. עוד לב. אופס. ועוד חצי. איך? לא, זה היה בטעות, די. דקה. יאללה, בר, בוא נתחיל. מוכן? כן. די, מור, די. די. טוב אתה מור! טוב אתה! וואי! מה זה עשית? כן, יאב, תהרוג אותי. יאללה, בר. שים עליו על זה שהוא עושה פויז'נים. אי אפשר. דקה. מה אפשר? איך, איזה זבלה, די. איך עכשיו עושה לי קליר? איך, גם בא עכשיו. אני הולך אליו אבל, מה אתה עושה? בא, מנגוס פייג'נט, אני קורא אותו. יאללה, תהרוג אותו. טוב, אז זה הסוף לסרטון שלי היום, יאללה ביי. רגע, לא מקווה שנהנתם.